ועכשיו הבטחנו לכם את השיר החדש של עידן עמדי שנקרא כאב של לוחמים. רגע, את יודעת מה, שירן? בוא נתקשר אליו. תתקשר רגע לעידן, נשאל אותו מה שלמה וזה, תרשם 050-64, זה? יפה. שלום. מה קורה? עידן, מה העניינים? בסדר, מה נשמע רעים? הכי טוב בעולם, איפה אתה? אני עכשיו בבית. ואתה עכשיו גם בשידור חי ברדיו דרום, אתה יודע? מה המצב? הכי טוב בעולם. מה, שתבין, אני אגיד לך מה קורה פה עכשיו באולפן. שירן קיפתה כאן את כל האורות, עשתה כאן אווירה רומנטית, היא כל כך נהנית לשמוע את השיר הזה, כאב של לוחמים. אמרתי, אני חייב להפתיע אותה ולהתקשר אליך ולדבר איתך, וגם בשביל המאזינים שלנו. אז קודם כל, שוב, שלום לעידן עמדי, אתה בשידור חי ברדיו דרום. מה מעשיך עכשיו בבית? מה אתה עושה? ספר לנו. אנחנו עכשיו עובדים קצת על חומרים, אני בדיוק פה אוסף כזה, אתה יודע, את כל השירים, מקליט סקיצות, יש לי כזה, זה אולפן קטן בבית. וזהו, מתחילים לאסוף חומרים לקראת האלבום, ככה נרגעים לאט לאט מהגמר. וזה פחות או יותר. תגיד לי, מה זה עושה לך שאתה, אני אגיד לך, אני פגשתי אותך באחד מהמועדונים בנתיבות ואני שמעתי את כל הקהל פשוט שואג את השיר הזה, כאב של לוחמים. איך נולד בעצם השיר הזה? כן, את האמת זה בכלל מוזר כל הקטע הזה, אנחנו לא רצינו, את האמת שלא רציתי לשיר אותו כל כך בהופעות, אמרתי זה לא מתאים, אתה יודע, לבוא למועדון ואז לשיר את השיר הזה. נכון. איכשהו נולד, האמת זה שיר שהוא מספר על 3 סיפורים, אחד מהסיפורים זה חוויה אישית שלי, אחד של חבר ועוד אחד של בן משפחה. אתה יודע שאתה כותב שיר זה פשוט משפח, לא יותר מדי חושבים. וזהו, זה על סיפורים, אתה יודע, די כאלה עצובים, אבל יצא מזה השיר הזה ואני באמת שומע את כל הקהל שר את זה איתי, זה הדבר הכי מרגש בעולם. יפה, אז מה בדרך? יש הפתעות בדרך? משהו? אנחנו מקווים, בעזרת השם, יש שירים בקנה. לאט לאט אנחנו גם נתחיל, אתה יודע, לברור מכל החומרים, גם אני פוגש עכשיו המון אומנים מוכשרים שכותבים ומלחינים. וזהו, לאט לאט אני מקווה בחצי שנה הקרובה שיהיה כבר אלבום. לא מבטיח, אבל בעזרת השם. בעזרת השם. עכשיו שאלת השאלות שכל אחת ואחת מבנות ישראל שואלת את עצמה. יש לעידן עמדי חברה? אין לי חברה. הופה, הנה עלינו על סקופ. אין לעידן עמדי חברה. שירן תרגי. סופי, את יכולה להתלהב. עידן עמדי, יקירי, תודה רבה לך. כל צוות רדיו דרום. כן, בסדר, שירן, מההתחלה. אני אשים את השיר מההתחלה. תרגעי. עידן עמדי, כל צוות רדיו דרום, מאחל לך המון הצלחה, בהמון אהבה. דש לכל החברים מטדי, לאבי זליג וליואב צפיר ולכולם, ושיהיה לך אחלה של יום. רק לפני רציתי להגיד לך המון מזל טוב. אוי, תודה רבה. יום הולדת, ובכלל אחלה רדיו ואחלה שידורים, ותודה רבה. תודה. עידן עמדי, כאב של לוחמים. Thank you very much. להתראות. ביי. אז כן, הבטחנו לכם מההתחלה, כאב של לוחמים. תהנו לכם. ערב ראשון שלבד יושב וכותב לך מכתב על כל הדברים שהיו, כל מה שקרה בדיוק, אותיות מופיעות על הקיר, אני הפחד נעים להכיר, הדמויות אוהבות לשחק, זזות כאן בבית הריק, ואת לא יודעת כמה ממך ניסיתי להסתיר את כל הסיוטים בלילה, צרחות ודם על המדים, את לא מבינה כבר למה אני מזמן כבר לא אני, תמונות רצות
רצות מאותו לילה, דמעות כאב של לוחמים. איזה ערב ראשון שאת שם, שוכב וחושב לא נרדם, השקט לאט מתנגן, מקדיש לך עכשיו שיר בלי שם, שיר בלי שם. ואת לא יודעת כמה ממך ניסיתי להסתיר את כל הסיוטים בלילה, צרחות ודם על המדים. את לא מבינה כבר למה אני מזמן כבר לא אני. תמונות רצות מאותו לילה, דמעות כאב של לוחמים. וזה ערב ראשון שלבד יושב וכותב לך. עידן עמדי, איזה יופי של שיר, איזה יופי של ביצוע. אפילו שירן כאן הזילה דמעה. אנחנו רוצים